שלום וברכה מוריי ורבותיי, יום חמישי היום של שלום הבית שלנו. ילד שנפגע על ידי ההורים שלו, או על ידי מישהו סמכותי בסביבה שלו, עובר את הצרה הגדולה ביותר בעולם. הוא עובר צרה שמשאירה לו צלקת וטראומה לעולמי עד. נדיר וקשה מאוד להוציא ילד מכזה מצב. למה? כי ילד לא יודע מהם מאזני הכוחות בעולם. הוא לא מבין מהם הזכויות והחובות שלו. הוא תמיד מאשים את עצמו. גם אם אבא מתנהג אליו בצורה לא ישרה ולא נכונה, בצורה תקיפה מדי, בצורה אלימה, הוא תמיד רואה את עצמו כמי שאשם. זה נובע מכך שהילד במהותו נסמך על אבא שלו, ומרגיש שהוא העוגן והביטחון האמיתי שלו. ואם הביטחון שלך יוצא נגדך, כנראה שהביטחון צודק. מה שברור שאינו נכון באף אחד מהמקרים. באותה מידה האישה בטבעה אמורה להסתמך על בעלה. הקדוש ברוך הוא אומר שהאישה והילדים של האדם תלויים בו, והוא, האדם עצמו, תלוי במי שאמר והיה העולם. אם אשתך תלויה בך, גם אם אתה באמת מתנהג בצורה לא ראויה, היא לא מיד רצה לספר את זה לאחרים. היא לא מיד רצה לטפל בבעיה. כי תמיד זה נראה לה משהו הגיוני יותר, שכנראה הוא צודק, כנראה הנה אישה לא מושלמת. זהו מסר גם לבעלים וגם לנשים. אל תתפתה לחשוב שאתה בעל טוב אם אשתך מגיבה נכון במרכאות לגחמות שלך. ייתכן שהיא פשוט נמצאת בתוך בית כלא ואפילו לא יודעת, והכלא הזה הוא אתה בעצמך. באותה מידה את כאישה, אם את חשה במצבים כאלו של בעל שממרר את חייך, לא מתייחס לצרכייך, לעולם אל תחשבי שזה טבעי, הגיוני וברור. זה ממש לא נכון, ואת גם לא אשמה בכך. צריכים לפנות יחד לאדם גדול שיתיר את הקשרים, יפרום את הבעיות ויחד יביאו אתכם לחיים מאושרים. אם באמת הוא לא יצליח לעשות זאת בגלל שבעלך לא ישתף פעולה, אז פרורים את הקשרים לחלוטין ומתחילים חיים חדשים במקום אחר. הקדוש ברוך הוא לא הביא אף אדם לעולם בכדי לסבול. כי מצא בערווה דבר, זה נכון לשני הצדדים. אם הבעל מתנהג בצורה לא ראויה, האישה צריכה לשים לזה סטופ, מעצור, ולהתחיל את חייה מחדש. בדרך כלל, בעל שרואה אישה נחרצת, יודע לחזור לבית בצורה נכונה וכנועה וללמוד מהם חיי הנישואים ומהם זכויותיה של רעייתו, לא פחות מאשר זכויותיו. והצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.